למה? למה שמת את הישבן שלך לראש שלי? היי, אני אלנה מיינרט, והיום אני ממשיכה להיות החתולה הכי חמודה בעיר. וכן, זאת אני. ומי שלא יודע, הלכתי לאיבוד. כן, נפלתי מהחלון. והנה, זה הבית שלי. אני גרה שם בקומה העליונה. אבל הבעיה שאני לא יכולה לחזור לשם, כי זה גבוה מדי. אבל יש חיות שהבטיחו לעזור לי, אם אני אעשה להן טובה. אז העורב הזה ביקש ממני להביא לו 25 דברים מנצנצים, ויש לי כבר 8. אז יאללה, בואו נמשיך לחפש אותם, כי אני רוצה לחזור הביתה. קיצר, בפרק הקודם עצרנו כאן. ומעניין, איפה עוד יש פה מנצנצים? איפה אני מוצאת אותם? כאן היינו? היינו. כאן מצאנו כובע. וכאן היינו? בדקנו אותם. רגע! למה הרבצת לי? מה אתה מתעצבן עליי? אתה נתת לי ביתה! ואחרי זה התעצבנת, תגיד לי, אתה חולה נפש אולי? ואם עוד לא שמתם לייק, שימו אותו עכשיו, ותודה לכם. וסתכלו, יש לי לחם, יש לי פסטרמה, יש לי חסה, ומה אני הולכת לעשות עם זה? תגידו, מישהו רעב? מישהו רעב אולי? רוצים אני אביא לכם אוכל? אין לבעיה. אני לא קמצנית, הנה, אתם רואים, יש לי פה לחם, אז זה בשבילך, בבקשה גברת, זה בשבילך. הנה, תראו, גם לה יש סנדוויץ'. לא, אבל למה אני צריכה אותו? בטח לא סתם כדי להחזיק את הלחם הזה בפה, בצורה ממש חמודה. אני בטח ובטח אצטרך בלחם הזה לאיזושהי משימה. נכון? נכון? יש מצב שכן? הם לא עונים לי, ותראו מה מצאתי, יש פה משהו מנצנץ. למה נפלתי? מה, אני כאילו לא מצליחה לעבור דרך הדלת הזאת? לא! אז בואו ננסה לקפוץ למעלה. לא, לא הצלחתי. קיצור, נראה לי שיש שם כובע נדיר. אני חייבת לעלות לשם. אז איך אנחנו נכנסים לאזור הזה? נראה לי שאני צריכה להקיף את הבניין הזה. אתם כל הזמן שואלים אותי בתגובות וגם במיילים, מה שלום יונתן? למה את לא מראה לנו אותו? איך הוא? כי לא ראינו אותו מאז שהוא נולד. אז הנה, הוא כבר כמעט בן חודשיים. אני לא מראה אותו כי זה לא הפורמט של הסרטונים שלי. אבל היום גיליתי שהוא ממש אוהב להצטלם. טוב יוני, אני אמשיך בסרטון. איפה? אבל איפה הלחם שלי? לאן הוא נעלם? כאילו, לא לחצתי כלום. רגע, סליחה. יואו, תראו. היא עצרה כדי ללטף אותי, זה כזה חמוד. תקשיבי, אבל למה את נראית כל כך מוזר? איפה הפנים שלך? איפה העיניים שלך, גברת? תקשיבי, מה קרה לך? הכל בסדר? רוצה אני אאמץ אותך? כי נראה לי שאת זקוקה לעזרה. אז איך אני יכולה לעזור לך? בטח לא בזה שאני פשוט מפילה אותה על הרצפה. לא הפלתי, תראו, עכשיו היא התעצבנה עליי. תכלס אפשר להבין אותה. אפשר להבין אותה למה היא התעצבנה עליי, כי כשעושים לכם שריטה זה באמת די מעצבן. טוב, אני חייבת להמשיך לחפש מנצנצים. את החתול הזה כבר ראיתי, הוא לא עזר לי, הוא לא רצה לדבר איתי, וואו, יש פה כלב! ואתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שהוא הולך לצעוק עליי. זה אומר שהוא לא ייתן לי לעבור כאן! כי הוא נורא עצבני, הוא משום מה שונא חתולים, אפילו חמודים כמוני, אז אני לא הולכת לשם. טוב, אני צריכה מנצנצים. אני צריכה למצוא אותם, ואני צריכה שמישהו יעזור לי, כי מה זה הסתבכתי עם זה? ותראו, יש פה פחיות, וכאן יש פח למחזור פחיות. ואם אני שמה לשם את הפחית, כן, אני מקבלת מנצנץ, יופי, אז יש לי כבר 9. תקשיבו, אז יש פה מלא פחיות כאלה. באמת ראיתי מלא כאלה בדרך. טוב, אז יש לי פה עוד אחד נפלא, אז יש לי כבר 10. יש פה עוד משהו? יש פה עוד פחית אולי? אם כן, אני יכולה למחזר אותה. כאילו, אין לי בעיה עם זה. ויש פה מישהו? יש פה מישהו שרוצה לתת לי... תראו, רציתי להגיד שרוצה לתת לי מנצנצים, אבל אני רואה שיש פה אחד על הסככה. סליחה, אתם יכולים בבקשה להרים אותי למעלה? יש אפשרות שאת עושה את זה, תגידי? לא, אל תתעצבני עליי. תרימי אותי למעלה. לא, היא לא רוצה לעזור לי. גם אתה לא רוצה לעזור לי. סליחה. תראו. היא פשוט קמה, לקחה את הטלפון שלה ועזבה. היא אפילו לא ניסתה להרביץ לי. כל הכבוד לה. קיצור, אני צריכה לעלות למעלה. אני צריכה לעלות על הסככה. אז יאללה, תעשי את זה, מה כאילו? מה, את לא מצליחה לעלות על המזגן הזה? אבל את חתולה! זה כאילו, זה לא אמור להיות מסובך מדי בשבילך. אז איך אנחנו עולים למעלה? אפשר להתאפס על העץ? בואו ננסה. אני חתולה, אני צריכה לדעת להתאפס על עצים. כן, לא. לא. איך אני עולה לשם? איך אני עושה את זה? אולי מהצד השני של הגדר? בואו נראה. בואו נבדוק. היינו פה? עוד לא היינו פה, אבל תראו, מצאתי פה עוד חתול אחד.
אני רואה פה פנים חדשות. אז באת לפה כדי להסתכל על ציפורים? האמת, לא ממש. באתי לפה כדי לחפש מנצנצים. שמע, אבל אף פעם לא ראיתי ציפורים מקודם. יו, את כזאת מסכנה. רואים עלייך שאת חתולת בית. ומה כאילו, אני יכולה להתקרב אליהן? האמת, כן. את אפילו יכולה לתפוס ולהחזיק אותן. מה כאילו, את באמת לא ידעת על זה? את חתולה. תקשיבי, תתביישי לך. אז לחצי על קונטרול כדי להתקרב לציפור, ואחרי זה, את פשוט קופצת. הבנתי. אז אני בטוחה ב-100% שעוד מעט אני אהיה אלופה בצייד. ויש לי המלצה בשבילך. את יכולה להציע להן לחם. לחם? כן, זה עובד ככה. את מוצאת לחם, את שמה אותו כדי למשוך תשומת לב של הציפורים, ואז את קופצת עליהן. זו מסכנה, למה את כל כך נבהלת ממנו כל פעם? אוקיי, הבנתי. אז לחם פלוס ציפורים שווה לצייד. אבל איפה אני משיגה לחם? אבל תכלס ראינו איפה אנחנו משיגים לחם. נכון, לחם בא מאנשים, אז יש להם לחם בכיסים, וגם בתיקים, וגם בידיים. אבל זה לא אומר שזה הלחם שלהם? זמני. אבל זה יכול להפוך ללחם שלך, אם את אהבתי על המיומנות שלך, של להסתובב מתחת לרגליים. אבל אני כבר אלופה בזה. ראיתם כמה אנשים הפלתי? תסתובבי להם בין הרגליים, וכשהם הפלו, קחי את הלחם. ותברכי, תודה רבה לך על ההמלצה. ומי שעוד לא רשום לערוץ, תירשמו וגם תפעילו את הפעמון. וככה אתם אף פעם לא תפספסו סרטונים חדשים. תראו, עכשיו המשימה שלי זה לתפוס ציפור. ואיפה אני תופסת אותן? הנה, תראו, יש פה ציפור, יש פה ציפור. יש פה מלא ציפורים. אז אני צריכה להתקרב אליהן, אני צריכה להתגנב, וכשאני אהיה מוכנה... לא, זה לא מספיק, לא רציתי להפיל אותך. תקשיבי, את מפריעה לי בצייד. את יודעת על זה? לא יפה מצדך. אם את לא רוצה לתפוס ציפור, עופי מפה. גם את, האחות התאומה שלך. הנה, תראו. יופי, יש פה עוד ציפור. ועכשיו אני כן אצליח לתפוס עליהן? לא, גם לא. כן? לא הצלחתי. ומה כאילו, את לא הולכת לברוח ממני? אבל לא נראה לי שאני פוגעת בה. לא. תקשיבו, אבל למה הכל בסלואו מושן? זה נראה כזה מוזר. תפסתי אותה! יופי! הצלחתי! מצוין! אז תפסתי את הציפור הראשונה שלי. ועכשיו יש לי גם נוצה. ובמה אני משתמשת בנוצות? אחר כך נראה. אבל תראו, מצאתי פה עוד פחית אחד וראיתי שכאן יש עוד פח אחד למחזור פחיות. וגם יש פה עוד מלא פחיות. נפלא. אז בואו נאסוף את כל המנצנצים כאן. אחלה. הנה, יש לי כבר 12, ועוד פחית אחת פה. אז זה אומר שיהיה לי 13, ועוד אחת שם, וחבל שאי אפשר לקחת את כל הפחיות ביחד. זהו. זרקתי. הנה, וקיבלתי עוד שני מנצנצים. אחלה, אז יש לי 14. נפלא. אבל עכשיו נזכרתי שלא סתם באתי לאזור הזה. רציתי לעלות למעלה, ולא הצלחתי. אבל זה בעצם גם לא עזר לי. רציתי לעלות לפה, כי ראיתי שם על הסככה עוד מנצנץ אחד. אבל לא הצלחתי לעשות את זה, יואו! דרכתי על השלולית, אימאלה! וכמו שאתם יודעים, חתולים שונאים מים. אז אסור לי לדרוך עליהם, והבנתי איך עולים לשם, הנה. אז תעלי על המזגן הזה. מה, את רצינית? את לא מצליחה לעלות גם לפה? תקשיבי, את לא חתולה, אני לא יודעת מי את, אבל בטוח לא חתולה. טוב. קופצים על העציץ הזה, קופצים על הפח הזה, על הפח, תעמדי על הפח! יופי, עכשיו תקפצי למעלה, כל הכבוד לך, יופי! הנה, עוד מנצנץ אחד נפלא, עכשיו קופצים על המזגן הזה, יופי, על הסככה, כל הכבוד לך. על הסככה הזאת, לא רציתי לקפוץ למטה, טוב, בסדר. נראה לי שמפה גם אפשר לעלות, יאללה תנסי, לא. עכשיו תנסי, לא. אז עכשיו ננסה? כן, יופי! הנה, השגתי אותו. נפלא. אז יש פה עוד משהו שפספסתי, תראו. אני צריכה להיכנס לשם, אני צריכה להיכנס לאתר הבנייה הזה, כי כמו שאתם רואים, יש שם עוד כובע אחד. וגם צנצנת עם מלא מנצנצים. אז איך אנחנו נכנסים לשם, אנשים? איך אנחנו עושים את זה? מי יכול לעזור לי בזה? בטוח לא ציפורים, כי אי אפשר לסמוך עליהם. יואו! נו, מה אתם עושים? נפלתי לשלולית, גם הגבר הזה דרך עליי. קיצור, זאת בעיה. אז תקשיבו, איך אנחנו מגיעים לשם? תכף נראה איך אנחנו מגיעים לשם, אבל לפני זה בואו ניכנס לפח זבל. אתם יודעים למה אנחנו עושים את זה? א', כי זה כיף להיכנס לפח זבל כשאתם חתול, וב',
בגלל שכאן יש מלא מנצנצים. יופי, אז יש לי כבר 19. בעוד 6 מנצנצים אני הולכת לסיים עם המשימה הזאת. ותראו, אני לא לבד כאן. ונראה לי שהוא בבעיה. נראה לי שהוא נתקע בצינור. אז אני צריכה להיכנס לשם ואיכשהו לעזור לו. כי אתם יודעים, יד לוחצת יד. אז אם אני אעזור לו, יש מצב שגם הוא יעזור לי לחזור הביתה למשל. איך? אני עוד לא יודעת איך. אבל חבל לא לנסות. במיוחד אם אתם רואים כאן עוד מנצנץ אחד למעלה. טוב, עכשיו נעלה לשם. אין מצב שאנחנו נפספס אותו, אין מצב שאנחנו לא ניקח אותו, ואיך אנחנו עולים? מפה? נראה לי שקט, אז בואו ננסי, תנסי, נו תנסי לעלות על הפח הזה, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך, אחלה חתולת. הנה, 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 עוברים. אז כמעט הגעתי, כדי להציל אותך. עוד מעט אני באה, אבל לפני זה אני צריכה לאסוף את המנצנצים שיש לך כאן. הנה, יש פה עוד אחד למעלה, יואו, כמעט נפלתי, ראיתם? הנה, יש לי כבר 21. ובאתי אליך! מה קורה? כמעט הצלחתי, כמעט לקחתי אותו. עוד מעט, כן! עכשיו צא מפה! מי אמור לצאת מפה? למה? למה שמת את הישבן שלך על הראש שלי? לא יפה מצדך. אז שמע, תגיד לי, הכל בסדר? לפני רגע הכל היה בסדר, כן. אבל עכשיו אני ממש מתקשה לצאת מפה. אז אתה צריך שאני אעזור לך? תני לי לנסות עוד משהו. לא, לא, לא! לא אהבתי את הניסיון הזה. כי א' כמעט קיבלתי ממנו ביתה. וב' הוא שוב פעם שם את הישבן שלו על הראש שלי. לא כיף. אז עכשיו אני מוכן שתעזרי לי. אז איך אני עוזרת לך? את יכולה בבקשה למשוך אותי? אין בעיה, הנה! אז זה דביבון, והוא כבר לא תקוע, וזה נפלא! תודה רבה לך! אין בעד מה? אבל מה עשית שם? חיפשתי נוצות! אני צריך אותן להמצאה שלי! וחשבתי שראיתי אחת בצינור, אבל בסוף הסתבר שזה פשוט משהו מנצנץ. אולי את צריכה את זה? תן לי אותה בבקשה! הנה, זה בשבילך! אז תודה לך, יש לי כבר 22 אנשים, אנחנו מתקדמים! אז אמרת שאתה ממציא? כן! ואני ממש אוהב לפתור בעיות, אבל יש כמה בעלי חיים שאומרים שאני רק עושה בעיות, רק כדי אחר כך לפתור אותן. זה לא ממש יפה מצידן. לא, לדעתי זאת מחמאה. ועל מה אתה עובד עכשיו? זה ממש מרתק, ובשביל זה אני צריך... רגע, את מריחה? נוצות! הוא מרגיש ריח של נוצות? תגידי, יש לך נוצות אולי בשבילי? אני מריח את זה 100%, יש לך אותן? אז אני צריך 3, יש לך 3? לא, עדיין אין לי. אבל כשיהיו לך תביא לי אותן. ואז אני אראה לך איך אני משתמש בהן כדי ליצור עיוות של מרחב זמן. תגיד לי, השתגעת? תקשיבו, מה קורה כאן? הוא נראה כמו דביבון. כמו דביבון רגיל לכל דבר. וזאת אומרת שהוא לא אמור לדעת מילים כאלה. מאיפה אתה יודע על מרחב זמן? איך אתה יודע לעוות אותו? שמע, אני לא בטוחה שאני צריכה להביא לך נוצות. כי באמת יש לי תחושה שאתה הולך לעשות לא מעט בעיות עם זה. אבל בסדר, אם יהיו לי 3 נוצות, אני חוזרת אליך. אולי. אולי גם לא. קיצור, הדביבון הזה רק העמיס עליי עוד יותר משימות. והוא לא רצה לעזור לי. טוב, אולי הוא כן יעזור לי אחר כך. כשאני אביא לו נוצות. ותכלס, למה לא לעשות את זה עכשיו? למה לא לעשות את זה עכשיו? אז בואו ננסה לצוד את הציפורים האלו, הופ! לא! קפצתי רחוק מדי! לא, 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 את יכולה לעצור כבר! לא הצלחתי. לא הצלחתי לתפוס את הציפור הזאת. תקשיבי, תפסיקי להסתובב כאן! תפסיקי בבקשה להסתובב כאן! אמרתי לך, את מפריעה לי בצד! היא מרביצה לי או שהיא מלטפת אותי? לא הבנתי מה היא עושה! מה היא רוצה מהחיים שלי? כן הפלתי אותה, אבל מה הבעיה? כל החתולים בעיר הזאת עושים את זה, נראה לי. ואני להבדיל מהם, חמודה. נכון אני חמודה, שמע, אני צריכה את הדונלד שלך. תן לי אותו בבקשה. וואו! שוב פעם דרכתי על השלולית. אז אני צריכה את הסנדוויץ' שלך, כן? הנה, הנה, יש לי פה לחם. יפה, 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 יפה. בבקשה. זה בשבילכן. הנה. בתאבון, מקרה עבוד. לא הצלחתי לתפוס את הציפור הזה. טוב, אז יש פה לחם, יש פה עוד לחם. יופי, נו, תראו, הם מפריעים לי. האנשים האלה דורכים על הציפורים והם מפריעים לי. תראו, אז עכשיו אני קופצת, בסלו מושן ותופסת. כמה ציפורים אני הולכת לתפוס? תפסתי אחת, יופי, אז יש לי עוד נוצה אחת. נפלא. אז עדיין יש כאן לחם, מישהו רוצה לאכול אותו? כן, יש פה מלא ציפורים רעבות. אז עכשיו אני אתפוס גם אתכן, כי אני גם חתולה רעבה, ויהיה לי 3 נוצות. ואז אני אוכל להביא אותן לדביבון, כדי שהוא ימשיך להמציא דברים.
אז ככה, יש לי שלוש נוצות. תראה מה אני הולכת להביא לך. אגב, אפשר להיכנס אליך איכשהו בצורה אחרת? או שכל פעם אני צריכה לעלות למעלה? לא, אני לא צריכה לעלות למעלה, נכון, יש פה צינור. אז הנה, תראה מה הבאתי לך. יו, מגניב, תני לי אותן. תוכלי לתת לי את הנוצות שלך בבקשה? אין שום בעיה, בבקשה, זה בשבילך. תודה רבה לך. נו, ומה אתה הולך לעשות עכשיו? תגידי, רוצה לראות את ההמצאה שלי? שמעוותת מרחב זמן? כן, בטח. אוקיי, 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 באמת, תראו, פתח פורטל. אחלה פורטל, נכון? ונסי לנחש לאן הוא לוקח אותנו. איך אני אנחש? מאיפה אני יודעת? אולי אליי הביתה? יש מצב? יש מצב? אבל לא, זה לא מה שהיא אמרה. אולי לביוב? לא, זה לא ייקח אותנו לביוב, כי זה פורטל קסום, וזה אומר שהוא שייך לפטוורק. אתה מתכוון לנטוורק? כלומר, לרשת? כן, זאת רשת פורטלים מיועדת לחיות מחמד כמך. אז לאן הפורטל הזה ייקח אותנו? הוא הולך לאן שהוא לשם, אבל הוא גם הולך מעבר לגדר הזה, לכן אל תתביישי אם בא לך לנסות אותה. יאללה, תקפיצי לשם. אתה בטוח שכדאי לי להיכנס לשם, ואני אצא משם חיה? או שאני לא אצא משם בכלל. אבל מהצד השני, אם אני לא אכנס לשם, אני בחיים לא ידע לאן הוא ייקח אותנו, אז יאללה, נכנסתי! נכנסתי! וואו! וואו וואו וואו, תקשיבו, זה עושה לי הזיות. באמת, הכל התחיל להסתובב לי מול העיניים. ותראו, הדביבון הזה אומר, תגידי לי אם זה עובד. חכה, מה? אז... איפה אני? טאדה! אז הוא אמור להעביר אותי לפה? אבל אני לא יוצאת. אני לא יוצאת משום מה! מה קרה לי, אנשים? נראה לי שהפורטל שלו לא עבד, ועכשיו נתקעתי שם. רגע, אז את פה? כן, אני פה! ונורא חשוך כאן, ויש פה ריח נפלא. אז הגעתי למקום הנכון? את אומרת שזה חשוך? לא, זה לא אמור לעבוד ככה. אז אני צריך שתעני לה על כמה שאלות. והשאלה הראשונה. האם לנבדק יש עיניים? מה? אני הנבדקת? אז לא בדקת את הפורטל שלך מקודם? היי, לפני הכל תסיימי בבקשה עם השאלון שלי. אז יש לך עיניים? כן. מצוין. השאלה מספר 2. האם לנבדק עדיין קיימות את כל הרגליים? אתה חולה תגיד לי? מה זאת אומרת אם עדיין קיימות? הנבדק נהיה עצבני ולא רוצה לשתף פעולה. אז יש לי רעיון, בואו נבדוק את זה ככה. פשוט תתחילי לזוז מצד לצד וככה נוכל לראות אם לא חסר לך רגליים. תקשיב, נראה לי כיף! נראה לי שאני בפח זבל, יופי! אז הפורטל הזה עבד! אבל איפה אני עכשיו? למה אני שואלת את זה? מה, כאילו אני לא רואה שאני מהצד השני של הגדר? אז זה אומר שנחתת בפח זבל! למה לא אמרת לי את זה מקודם? בזבל? זאת הסיבה למה הריח הזה היה כל כך מוכר לי. אז זה נפלא! זה אומר שהפורטל שלי עובד! אני רק צריך לקייל אותו, ואז הכל יהיה בסדר. אז תגיד לי כשתסיים עם זה כדי שאני אוכל לחזור. לחזור? כן, לחזור. כלומר, שוב פעם לעבור מהצד הזה לצד השני של הגדר. איפה שאתה עומד. לא הבנתי, לאן לחזור? נו, למקום הזה! איפה שהייתי לפני שנכנסתי לפורטל! יפה! עכשיו הבנתי למה אנחנו צריכים אותו. אז בינתיים אני הולך לעבוד על איך להחזיר אותך, ולך אני ממליץ מאוד להסתובב בצד הזה של העיר בינתיים. וכמה זמן אתה חושב זה ייקח לך? נראה, בינתיים אין לי מושג. קיצור, אני אצור איתך קשר כשהכל יהיה מוכן. תקשיבו, לפני זה הייתה לי רק בעיה אחת. לא יכולתי לחזור הביתה, כלומר לעלות למעלה. עכשיו אני גם לא יכולה לחזור לאיפה שהייתי, כי אין פה פורטל חזרה. אז זאת אומרת שאני צריכה למצוא יציאה גם מפה. אבל נעשה את זה בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, ונפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.